שלום לכולם, אנחנו מתחילים ספר חדש בעזרת השם, ספר שמות, ואני רציתי לשתף איתכם באיזה חידוש שראיתי השנה לגבי העניין של מנהג שאנחנו יודעים, אנחנו עושים בשבועות, שאנחנו תמיד מקשטים את הבית כנסת בעשבים, בירק ובפרי. וזה קשור דווקא לפרשת השבוע, לכן אני מעלה את זה עכשיו, אף על פי שאנחנו רחוקים עכשיו משבועות. זה ככה, בדרך כלל אנחנו יודעים שאחד מן ההסברים של קישוט או הבאת ירק או פרי בשבועות, זה קשור למתן תורה. למה? כי התורה אומרת שבהר סיני היה מראה, התורה הייתה צריכה להגיד לנו שהבהמות אל יראו אל מול האחר ההוא, אסור היה להם ללכת ולאכול מן העשבים שהיה בהר סיני, והסיבה שאף על פי שהיה, במדבר, אבל בשעת מתן תורה הקדוש ברוך הוא הביא אש וגם כן הביא גשם, ולכן צמח קצת ירק, וכדי להזכיר לנו את הנס הזה ואת המעמד הזה של הר סיני, אנחנו מביאים ירק לבית כנסת. אנחנו גם כן מביאים פירות, מכיוון שהגמרא במסכת ראש השנה, המשנה אומרת שיש שעצרת, ויומי שבועות, זה יום הדין לפירות, לכן אנחנו מזכירים את העניין הזה של פירות, של יום הדין, בזה שמביאים פירות לבית הכנסת. אבל כאמור, שגם כן יש עוד סיבה שמובא בתוך המפרשים שקשור לפרשתנו. אנחנו יודעים בקבלה שמשה רבנו נולד בשביעי זין אדר. בתורה כתוב בפרשתנו שמשה רבנו, שהאמא שלו הסתיר אותו במשך שלושה חודשים, ואחרי שלושה חודשים היא לא הייתה יכולה להצפינו עוד, ואז היא שמה אותו בתיבה על יד בים סוף. אז בואו נעשה חשבון, שאם הוא נולד בזיין אדר, השלושה חודשים אחרי זה, זה חל בשבע בזיין לסיוון. זין וסיוון, אנחנו יודעים שזה יום מתן תורה. אז לכן, לפי ההסבר הזה, למה אנחנו מביאים ירק לתוך הבית כנסת בשבועות? כי אנחנו לא רק זוכרים את נתינת התורה, אלא מישהו שהיה הסרסור, זאת אומרת מישהו שקיבל את התורה מהקדוש ברוך הוא ונתן לנו את התורה. וזה משה רבנו. אנחנו זוכרים, כן, שאימו עשתה תיבה מכינים, ממשהו שבא מן הצומח, ואנחנו מזכירים אז שבזיין סיוון לא רק אנחנו זוכרים את נתינת התורה, אלא את משה רבנו שהוא היה הבן אדם שנתן לנו, ודאי מהקדוש ברוך הוא, את התורה. אז זה ממש הסבר נפלא, שזה מראה או מדגיש עוד פעם את היסוד שאנחנו יודעים בכמה וכמה מקומות, וזה שבפסח אנחנו ממש מסתירים את החלק של משה רבנו בעניין של הגאולה, כי אנחנו רוצים להביע את הכרת טובה שאילולי הקדוש ברוך הוא לא היינו ניצולים. אבל מצד שני, כשאנחנו באים לשבח את התורה, תמיד אנחנו דווקא מדגישים את החלק של משה רבנו. לכן אנחנו, כשאנחנו עושים הגבה, אנחנו אומרים, וזאת התורה ששם משה לבני בישראל. עכשיו אותו דבר לגבי שבועות. ביום מתן תורה אנחנו מקשטים את הכנסת ובמזכירים בזה ראשית כל את נתינת התורה, ושנית כל שבאותו יום, כן, אז היה נס
שמשה רבנו ניצול על ידי אמו ששמה אותו בים סוף, כן, ואילולי משה רבנו לא היה נותן התורה, ככה גם כן הרמב״ם מסביר בהלכות יסודי התורה. אז שבת שלום לכולם וכל טוב.